ברוכים הבאים לארוחת ערב מדליקה, והיום, שימו לב, ארוחת ערב כוכבי לכת. יופי, שלום לאליוש, שאליוש תהיה היום המדגימה המדהימה, והיא תראה לכם איך היא עושה את זה נהדר. יאללה, אליוש, תוך כדי המעדן שאת אוכלת, בואי נשחק את המשחק שלנו, מוכנה? טוב, אז קודם כל בשביל כולם, נראה שמש. יש לנו פה חמה, היי דנה, גם דנה בא. נוגה. יפה, שימו לב נוגה. יש לנו פה את כדור הארץ. היי, תכף אני אצלם גם אותך. תגידי שלום. היי, זו דנה. ויש לנו את צדק. יש לנו את שבתאי. בנות, אתם שמות לב? יש לנו אורנוס. יש לנו את נפטון. ויש לנו את פלוטו. מוכנות לשבץ? יאללה. דנה, תתחילי. תתחיל לך אחד מהכוכבי לכת. איזה כוכב לכת בוחרת? יאללה. שמתי עיניים. יופי, אז מה יצא? יצא לך? נפטון. נפטון. איפה זה נפטון? בוא נראה אם את זוכרת. יפה מאוד. מצוין. אליה, תורך, תוציא לנו איזה פתק. מה רשום? שמש. יאללה, שמש. איפה זה שמש? נכון. מצוין, דנה, תורך. שמש זה כאן. תוציא. עכשיו תסתכלו מה צריך לעשות. בוא נראה, דנה מוציא הפתק, שעף עליי גם. פלוטו, איפה זה פלוטו? נכון, הכי רחוק בגלקסיה, מצוין. אליוש תורך, תוציא לנו פתק. אליוש עוצם את עיניים, יפה. מה יצא? תראי לנו. אורנוס, איפה זה אורנוס? הבן של אוהד, שנמצא ליד המלפפון נפטון. זוכרת? הכרוב הלבן איפה? נכון, זה אורנוס, ליד שבתאי. טוב, איך דנדן תוציא לנו? מה יצא לך? תראי לנו את הפתק. מאדים. איפה מאדים? מאדים עגבנייה, המילה אדום, כל הכבוד. תורך. בוא נראה מה היא תוציא, אליוש מציעה. אליה מערבבת, מורחת. מה יצא לנו? אחד, תוציא אחד, מה יצא לנו? כדור הארץ. מה זה כדור הארץ? תראי לנו איפה זה כדור הארץ? כדור הארץ, נכון! זה החלמון של הביצה. יפה, קדימה, נשאר לנו עוד ארבע אחרונים. תוציא לנו, מה יצא? נוגה! נוגה, איפה זה נוגה? נוגה. נוגה. יפה, אחרי חמה, נכון. לפני חמה, אתה נכון. מצוין, יפה מאוד. אז קדימה, תתקעי את זה פה. שימי את זה חזק. קדימה, דני, אליוש תורך מאמי. קדימה, יש לנו עוד שלושה כוכבי לכת אחרונים. קחי לך מפה מהפתקים. מה יצא לנו? בוא נראה. יצא לנו כוכב חמה. קדימה, חמה. חמה, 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 חמה. איפה זה חמה? מצוינת. זה קרוב לשמש, יפה. קדימה, יש לנו שתיים אחרונים. אחד לכל אחד. אליה, תקריא את האחרון. צדק! וואו, איזה כוכב לכת ענקי, זה הסלק. ונשאר לנו אחרון. בחרת, מה בחרת? כוכב מיוחד. שבתאי, זה עם החגורה. וואו, בנות, כל הכבוד, סיימנו את כל כוכבי הלכת. וואו, כיף. דני, אליוש, תודה רבה עכשיו. הראל, אתם יכולים לאכול את... קדימה, אתם יכולים לאכול את כוכבי הלכת. ותיאבון! לילה טוב לכולם! מישהו רוצה את הסלק? את צדק? לילה טוב לכולם! לילה טוב! אני אקח את הסלק.